ברוכים הבאים למסיבת התה של אליס ושל הקורבן המטורלל בארץ האפלה. אני ליאורה, ולכבוד המסיבה שלנו הכנתי את הכלים האלה וגם ציירתי עליהם, ואז הזמנתי את החבר שלי סטיב, שהוא מנגן נפלא, והוא גם קצת מטורלל, אמור להיות הקובען המטורלל. איזה קצת. עכשיו תסתכלו על הציור של הצלחת. אז מי קיבל את הכלב? כן. ומי קיבל את הנסיכה? ואת המלכה. מרפקים לצד הגוף. מרפקים לצד הגוף. להצמיד ברכיים. להצמיד ברכיים. לשבת זקוף. לשבת זקוף. גם ההורים. מרפקים לצד הגוף. להצמיד ברכיים. סביב הידית את הזרת